טוב, מה שאתם שומעים עכשיו זה כמובן מתי כספי, אחד הגדולים שיש לנו, שנולדו לנו, ומי אם לא דודי פטימר, חברנו, כותב במעריב של סוף השבוע הזה, יום הולדת 70 למתי כספי. שלום דודי. שלום אבי, מה שלומך? אני בסדר גמור, נהנה לדבר איתך כמו תמיד. בוא ספר. תודה, תודה. בוא ספר, אתה עובר פה דרך תחנות בחייו של מתי כספי. כן, 70, קראנו לזה 70 על 70, כאילו 70 יצירות ועבודות, דרך 70 שנותיו. ומתי כספי, האמת שיש לו כל כך הרבה פרצופים, שאתה יודע, למקד דבר אחד שהוא עשה זה בלתי אפשרי כמעט. כי הוא נגע בכל דבר, בין אם זה במוזיקה דרום אמריקאית, ארץ טרופית יפה וכו', בין אם זה ברוק אנד רול ופופ, בין אם זה במוזיקה מזרחית אפילו, מרוקאית, נחליאלי למשל, הוא נגע בכל זה. ואפילו דברים פרובוקטיביים, כמו השיר נערת רוק, שבחלק מהמקומות בכלל לא הסכימו להשמיע אותו, בהתחלה לפחות. נכון מאוד, אבל הקטע פה זה הטקסט, אבל מבחינת לחן, כן, זה היה גם פורץ דרך, כי מתי כספי באלבום הזה, בשיר הזה, נערת רוק, הוכיח שיכול להיות גם רוק בועט, ולא רק, אתה יודע, כזה עדין ושקט, הוא גם נגע בקאנטרי ובלוז, לא ידעתי שתכין ממני למשל. זה באמת מוזיקאי מהגאון, אין מה לומר, אתה יודע. אתה יודע מה שמתי לב, אני לא יודע אם אתה שמת לב לזה, אבל תקן אותי אם אני טועה, הוא מתייחס הרבה לאלוהים בשירים שלו, גם בשיר הזה שאנחנו שומעים ברקע כשאלוהים אמר בפעם הראשונה, השיר שנשמע מיד אחר כך נוח, בקצה העולם, מקום לדאגה, הוא מתייחס הרבה לאלוהים, יש לו איזה יחס מיוחד לאלוהים שלך, האמת שלא, לא ידעתי, לא שמתי לב לזה, האמת שאתה שמת לב לזה, אבל כן, יש לו הרבה, אתה יודע, נראה לי שזה יותר קשור לעניין של הטקסטים, כי הוא הרי מלחין, אבל האמת שזו תורה מעניינת. גם מלחין בוחר את ה... הוא יכל על נערת רוק להגיד, את זה ולזה, סליחה על הביטוי, אני לא מוכן להיות חתום עליו. בוא נדבר רגע על ריקי גל, שהוא עשה לה את הקריירה לדעתי. כן, טוב, תראה, הם נפגשו כבר כשהוא היה בלהקת פיקוד דרום, היא הייתה בלהקת חיל הים, קראו לה אז רבקה מנשה, והיא תמיד אמרה לי שהיא רצתה לעבוד איתו, אבל זה לא הזדמן. ואז הוא חיפש אומן לעבוד על... הוא יצר אלבום רוק. הוא הבין שלקול שלו זה לא מתאים. קול שלו עדים מדי לזה. הוא בנה לגידי גוב. גידי גוב היה עסוק אז באותה תקופה בעבודה עם פוליקר, אם אני לא טועה. ואז הטכנאי סאונד שלו, משה ציוני, הציע לו, זרק לו הצעה, בוא תדבר עם ריקי גל. אוקיי. וריקי בתקופה הזאת, אתה יודע, הייתה בעיקר זמרת של פסטיבלים, פסטיבל שירי ילדים, פסטיבל הזמר וכו'. בני בום כמובן. אבל לא היה לה אלבום סולו. והמפגש ביניהם באמת הוליד אחד משיתופי הפעולה הטובים. בכלל, מתי כספי אהב מאוד שיתופי פעולה, בין אם זה עם כותבים כמו יהוד מנור, שהיה באמת נפש תאומה שלו, בין אם זה שלמה גרוניך. בין אם זה סשה ארגוב? סשה ארגוב, נכון, הם הוציאו שני אלבומים, שמתי ביצע באינטרפרטציה שלו את שירי סשה, שזה מעין, אתה יודע, חיבור בין דורי, כי סשה שייך לישראל של... אתה יודע, למוזיקה שהדור הקודם. ופה באמת הוא הוכיח, שמעתי שיש לו גם כבוד לדור הוותיקים, לדור המייסד. הוא שיתף פעולה גם עם יוסי בנאי, את השיר... אם הוא לא שיתף פעולה. ויהודית רביץ, ועכשיו אני רוצה אני קראתי בנקודה מספר 38, לקחת את ידי בידך, שיאנקל'ה רוטבליט בכלל ייעד אותו על ג'וזי קאץ, ו... שמולי קראוס לא עשה את זה מספיק מהר, כנראה היה עסוק בדברים אחרים. ואז כספי העביר את השיר המולחן שהוא הלחין, עוד באותו ערב כשקיבל אותו להלחין, כן, העביר נכון. אותו ליהודית רביץ, והיא שילבה אותה בלפום הראשון שלה, שיצא ב-79, ולדעתי זה אחד השירים הגדולים בזמר הישראלי עד היום. זאת אומרת, זה לא משהו, עד היום משמיעים אותו ברדיו, כאילו שהוא לא מ-79, לא בן 40. זה הגדולה של מתי כספי. זה הגדולה שלו, הוא על זמני, אתה יודע. הוא על זמני. יופי, דודי פטימר, יש פה עוד כמה נקודות, עשרות נקודות שלא נגענו בהם, אבל כל הכבוד על הפרויקט המכובד והיפה הזה, דרך מקסימה לחגוג למתי כספי 70. תודה רבה לך על השיחה הזאת. תודה לך, אבי. להתראות.